יאללה, אז מה קורה חברים? היום אנחנו בסרטון פורטנייט מטורף. היום אנחנו בסרטון פורטנייט מיוחד עם בן דוד שלי. מה קורה? והסתכלו את האייפד אחר שלו. לא להגיד להם. יאללה, אז תסתכלו. טוב, אז נשחק פורטנייט. זה אני וזהו. יאללה, אז אני הולך לחדר שלי ונשחק. יאללה, עושים רדי. טוב, אז אני שחקן בקריב לעכבר, אבל זה הסטאפ של בן דוד שלי, אין לו, איך קוראים לזה, אין לו בקריב לעכבר. כאילו, הבקריב שלו סבירה מאוד, אבל אין לו עכבר, אז אני פשוט אשחק בשלט. קבלו איך אני מציל את הלמה. חברים, שימו סאב ולייק. אל תשכחו להירשם לערוץ ולשים לייק וסאב. קודם כל, תסתכלו את המקלדת המטורפת הזאת. וואו. יאללה, בוא נתחיל. יאללה, לך לחדר. אבל זה תמיד אתה... כי עכשיו שמנו ווין, אז יש לנו קטע. יפי. יאללה, אני הולך לחדר ונשחק. אני מוריד את הקטע הזה. אני לא אוהב כתרים. דודי פה. בוא, פה. כן. לא. טוב, איך את על הטבעה הזאת? טורפת. אוקיי, יאללה. פארק יותר טוב. אימא'לה. כמה אנשים? בית? מה אתה עושה? למה אתה תמיד עושה את זה? אומייגאד, חשבתי שהיא טריירדית. עוד בן אדם, דודי, אני הולך רגע, אני צריך לשים. בזבז עליי. אבל תלך לחדר. אחי, וואו. אבל בזבז עליי. הנה, פה. זה נגרים להתעלם. חברים, שוב שימו סאב ולייק. יאללה, תבזבז. לך לחדר, לך לחדר. טוב. וכבום. יאללה. איי. רוטה! מה? אני לא רוצה את זה, זה חרא נשק. יש פה תיבה יותר טובה ואתה לא לקחת. יש! בוא, תביא חיבוק. תעשה חיבוק. אני מעיף.
קח. לא צריך את הנשק הזה. לך מפה. לך לזונה. מה? תסתכל אחורה. בן דן. הוא טוב. מה? אחי, זה היה כזה מהר, לא ידעתי ש... מה זה? שמע, איך הכנסתי אותו מהאוויר? טוב חברים, אנחנו... חברים! שימו רדי. לא מבטלים את הסרטון, עוד משחק. לא. חברים, זה היה הסרטון שלנו, משחק מטורף. איזה קיל, לא ראו את הקיל שלי? כן. וואו. חברים, שימו סאב, עכשיו אני 70 כתרים בריקוד. ולייק, יאללה ביי.